שלום, היום נדבר על מושג מאוד מאוד חשוב, מאוד שימושי, מושג הנגזרת. נתחיל מלהבין מה זה משיק לפונקציה. משיק לפונקציה. זה איזשהו מושג שאנחנו חייבים להבין לפני שאנחנו מבינים מה זה נגזרת. אז בואו נצייר פה איזושהי מערכת צירים. זה ציר ה-Y, זה ציר ה-X. ציר ה-X מייצג את המקורות, את התחום, וציר ה-Y כזכור מייצג את הטווח, את התמונות של המקורות, ואני חושב על איזושהי פונקציה, ממש לא משנה איזה, ככה. מה זה משיק לפונקציה? אולי נכתוב משיק לפונקציה בנקודה מסוימת. בנקודה. אני אחליף צבע פה. ונחשוב על איזשהו x מסוים. כאן יש לנו איזשהו מקור. נקרא לזה x0 נגיד. והוא מגדיר איזשהו מקום פה. כל x מגדיר נקודה לפונקציה. בגלל שלכל מקור יש רק תמונה אחת. אז זה מקום מסוים, מקור נקודה מסוימת, ואני אחשוב על המשיק. משיק זה איזשהו ישר, זה קו ישר, שהוא מאוד מאוד דומה לפונקציה באזור הנקודה שאני התייחסתי אליה. כלומר, בנקודה הזאת שבה אני מתעניין, הישר הזה מאוד דומה לפונקציה. עכשיו, לא לכל פונקציה אני יכול לעשות את זה, אבל לרוב הפונקציות הטבעיות, אלה שמוצאים בטבע, אני כן יכול לעשות את זה. במילים אחרות, הפונקציות הרגילות שאנחנו מכירים, אם מתקרבים מאוד ומסתכלים ככה במיקרוסקופ, באזור מאוד מאוד קטן סביב הנקודה הזאת, הן נראות מאוד מאוד דומה לקו ישר, וזה הקו הישר הזה. כשאני מתרחק מהאזור, אז הקו הישר הזה כמובן מאוד שונה מהפונקציה, אבל באזור הנקודה הוא מאוד דומה. בשביל לראות את זה, בואו נראה את זה רגע באיזשהו סרטוט הרבה יותר מדויק. אז, הנה, יש לנו פה איזושהי פונקציה, סתם, ויש לנו את המשיק בכל נקודה. הנקודה זה המקום הירוק הזה, זה איזשהו X שאני מדבר עליו, ובכל מקום שאני מגיע אליו, אני יכול לדבר על המשיק במקום הזה. אתם רואים, כל פעם זה איזשהו ישר אחר שמשיק לפונקציה. עכשיו, בשביל להבין בדיוק מה זה המשיק הזה, ולמה הוא באמת, למה פונקציה דומה לקו ישר כשמתקרבים, אז בואו באמת נתקרב. אז אני מתקרב פה, ומתקרב, ומתקרב, ומתקרב. עכשיו, בגלל שזה גולש לי, אני אעביר את זה לאמצע. הנה, ואני אתקרב עוד. אתקרב עוד. אז כמו שאתם רואים, באזור שהוא מאוד קרוב, בוא נתקרב עוד אפילו, ונראה שזה ממש הופך לכמו קו ישר. עוד פעם נזיז את זה קצת. אתם רואים? כשאני מסתכל כמו במיקרוסקופ על הפונקציה, אז זה ממש נראה כמו קו ישר. ואז אני עדיין יכול להזיז את המשיק הזה למקומות אחרים, גם שם זה יהיה כמו קו ישר, אבל המשיק משיק קצת מתאים, זה משיק אחר בכל נקודה, אבל זה תמיד נראה כמו קו ישר. אז בכל נקודה על הפונקציה יש את הקו הישר הזה, שהוא מה שדומה לפונקציה, באותו אזור. בואו נתרחק עכשיו, נחזור למצב המקורי ונראה. אני מתרחק ומתרחק ומתרחק, אני חוזר למה שהייתי קודם. בואו נזיז את זה. מתרחק עוד. וזה חוזר למצב שהיה קודם פחות או יותר.
אוקיי. אז זה המושג של משיק בנקודה. זה מושג מאוד חשוב. לפעמים קוראים לו גם הדיפרנציאל בלעז. הדיפרנציאל של הפונקציה בנקודה. אוקיי, בואו נחזור לאיפה שהיינו. אז משיק לפונקציה בנקודה, או נקרא לזה, בואו נחזור לצבע הקודם. ככה. אז לפעמים קוראים לזה הדיפרנציאל. אז מה זה? זה קו ישר שדומה, דומה מאוד לפונקציה באזור הנקודה, אותה נקודה שאנחנו מדברים עליה. עכשיו יש לפונקציות הרגילות, יש באמת רק ישר אחד כזה. זה דורש הוכחה וצריך לדבר על זה הרבה, אבל כרגע נקבל את זה כדבר שאנחנו מסכימים עליו, שיש רק ישר אחד שהוא קוראים לזה גם קירוב לינארי, הדבר שמקרב או דומה מאוד לפונקציה בנקודה, באזור של הנקודה, והוא ישר. כלומר, יש רק ישר אחד כזה שהוא דומה לפונקציה באזור הזה. אוקיי, וזה המשיק. עכשיו, לכל ישר אנחנו למדנו יש את השיפוע שלו. שיפוע זה כמה הוא תלול. אם אני תמיד מתקדם על ה-X לאורך לכיוון הזה, לכיוון ימין שהוא גדל, ואני הרבה פעמים בישרים אני התעניינתי כמה זה תלול, כמה אם אני מטפס עליו אני עולה בתלילות או במתינות או בכלל יורד. ואחרי דיון אנחנו הגענו למסקנה שאת השיפוע אפשר לייצג על ידי הכמות שאני עולה או יורד אנכית על כל התקדמות אופקית. כלומר, נצייר את זה, נזכיר את זה, קראנו לזה דלתא y חלקי דלתא x, או הפרש ה-y חלקי הפרש ה-x'ים. אז נגיד, אם אני מתקדם מפה על הישר, בואו ניקח את הצבע אדום. אם אני מפה מתקדם, נגיד שזאת יחידה אחת על בכיוון האופקי, על ציר ה-x, אז אני עולה איזשהו משהו על ציר ה-Y, כאן זה 90 מעלות, כן? לדבר הזה קראנו דלתא X או הפרש ה-X'ים, ולדבר הזה קראנו דלתא Y או הפרש ה-Y'ים. השיפוע של זה, סימנו אותו ב-M הרבה פעמים, זה בעצם דלתא y, היחס בין הפרש ה-y'ים להפרש ה-x'ים. אם הפרש ה-x'ים הוא 1, אז היחס הזה הוא בדיוק כמה אני מתקדם אנכית על כל התקדמות של יחידה אחת אופקית. וכתבנו את זה גם ככה. y2 פחות y1 לחלק ל x2 פחות x1. ככה חישבנו תמיד את השיפועים. אז למשיק הזה, בגלל שהוא ישר, יש את השיפוע שלו. ובעצם השיפוע של המשיק הוא הנגזרת. עכשיו אתם יודעים מה זה נגזרת בנקודה. בואו נכתוב את זה רגע. נפנה לנו קצת מקום. פה. ונכתוב את זה ככה, נגזרת של פונקציה
בנקודה, מה הגדרה? רק שנייה. ההגדרה של נגזרת של פונקציה בנקודה זה פשוט שיפוע המשיק בנקודה. הנגזרת זה השיפוע של המשיק. זה מספיק חשוב בשביל שאני אקיף את זה באיזשהו שיפוע המשיק בנקודה. זה הגדרה של נגזרת בנקודה מסוימת. זה נגזרת. בואו נסתכל על זה עוד פעם פה. כמו שאתם רואים, כאן יש את המספר הזה, ערך הנגזרת בנקודה. בואו נתחיל לעבור מההתחלה ככה. אוקיי, בואו נסתכל. הנגזרת פה היא 0.7, זה אומר שעל כל התקדמות של 1 ב-x אני עולה 0.78. עכשיו בואו נראה, כאן זה מספר הרבה יותר גדול, אתם רואים? השיפוע הרבה יותר תלול. בואו נתקרב קצת אולי. אבל אז רגע, זה שנייה, את זה נזיז הנה אולי ונתקרב. אוקיי, אז כאן הנגזרת היא זה 5, זה מאוד, הפונקציה מאוד תלולה, מאוד עולה פה. בואו נסתכל פה, כאן היא כבר פחות תלולה, זה 2.59, בואו ניכנס עוד קצת ככה. תראו, כאן זה אפילו קטן מ-1, כלומר, זה כל כך מתון שעל כל התקדמות של 1 אני עולה ב-Y פחות מ-1. וכאן, אופס, ניסיתי לדייק, זה קצת קשה. כאן זה כמעט אופקי לגמרי, כלומר, אני עולה 0, מאית אני עולה על כל התקדמות ב-Y, כלומר זה ממש כמעט אופקי. האמת שבשפיץ עצמו זה יהיה ממש 0, וזה מה שיהיה מאוד מאוד חשוב לנו בהמשך, שבשפיצים בנקודות הקיצון הנגזרת תמיד מתאפסת, וזה עובדה מאוד מעניינת. אבל כמו שאתם רואים, הנגזרת מספרת הרבה מאוד על הפונקציה. בכל נקודה אני יכול לדעת מה השיפוע. אז זה הנגזרת בנקודה. זה מה שנלמד היום. בהמשך אנחנו נסתכל על משהו מאוד מעניין. נבנה פונקציה חדשה שתתאים לכל נקודה את הנגזרת שלה. רק בשביל ככה לסבך את האוזן, בואו נסתכל עכשיו על איך נראית הפונקציה של הנגזרת של הפונקציה הזאת. אני אבחר את זה פה. אתם רואים? פונקציה אחרת לחלוטין, משוגעת, שהיא מייצגת בכל נקודה את הנגזרת. נגיד, כאן זה 0, אתם רואים שהנקודה היא 0, וכאן זה חיובי. אז זה, אתם רואים, זאת פונקציית הנגזרת. אבל פונקציית הנגזרת זה משהו שנדבר עליו בפעם הבאה. מה שחשוב לנו פה, המושגים היסודיים שלמדנו, שזה היה המשיק לפונקציה בנקודה, זה מושג מאוד חשוב, בואו נסמן אותו גם כן. אז משיק לפונקציה, קו ישר שדומה מאוד לפונקציה. וברוב הפונקציות אפשר לדבר על קו כזה, כי הן מאוד דומות לישר כשמתקרבים אליהן. אז זה הדיפרנציאל או המשיק, והמושג השני שדיברנו עליו זה הנגזר, זה פשוט השיפוע של המשיק. אז זהו להפעם.